משהו שטוב שלא הפקירו אותנו. את ההרגשה הזאת שהייתה לך, אם היא הייתה לך כזאת. הייתה לי הרגשה של ביטחון ומעולה בשמחה, כמו שאומרים. למה? א', הייתי יחיד, ב', צריך לגמור גם מהיד, שמצד צפון שלו היו הרבה חיילים סורים שצלפו בנו. יש לציין שהם צלפים טובים. וכשראיתי אותו, חשבתי את המגד, חשבתי שבא כוח יותר גדול מאשר הוא בלבד. רק ראית אותו נופל? לא, קודם נכנס לתעלות, אני תיארתי תעלה צדדית, זה היה מין חדר, חדרון כזה, היה בו כלי אוכל של סורים וכל מיני דברים כאלה, מיטה גם. הקשה שלו נשאר מאחור, היינו בתוך התעלה, ראינו חייל סורי ממרחק של 10 מטר בתוך התעלה, יותר, זה היה יותר, 15 עד 20. המג"ד ירה בו, אני חושב שהוא פגע, כי החייל נעלם, ויצאנו מתוך התעלה. הוא רץ בדיוק מאחורי המסתור הימני מול הצלפים. צעקתי אליו, זהירות צולפים. הוספתי המג"ד לפני זה, וראיתי אותו נופל. אתה הכרת אותו קודם? כן. מה מספרים עליו? אני לא יודע מה מספרים עליו, אבל אני הכרתי אותו כאישיות שהרצתי ממש. הוא היה חביב על כולם, דיבר תמיד כשחיוך על הפנים. אף פעם כמעט לא ראיתי אותו כועס על מישהו, תמיד עודד. זהו. מה שמך? שמי יצחק חמאוי. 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 חמאוי, מאין אתה? אני מחיפה. מה המקצוע שלך בדרך? אני לפני הצבא למדתי בבית ספר תיכון, גמרתי 12 כיתות, יש לי תעודת בגרות. זהו, ואתה חייל סדיר? חייל בשירות סדיר. תודה רבה. ספר בצורה פשוטה. פשוט מאוד, הבעיה היא שזה עלייה עם סלעים, הכל מלא סלעים וקוצים, בלי דרכים, בעיה של מיקוש. השריונאים, הטנקים, חייבים לנוע בשורה. אחד אחרי השני, כשאחד פורץ את הדרך, ואחריו כולם נוסעים. ואם נפגע טנק אחד, בעיה, אם האחרים ירדו מהדרך, או שירדו ויעלו על מוקש, או שירדו ויצליחו להמשיך לנסוע. איך הייתה סכנת חיים בקרב הזה? משהו מיוחד לא. לא. באיזה רגע, אתה חושב שהיה הדרמטי ביותר בכל העסק בשבילך? בשבילי? זה היה כשהלכתי להוציא טנקיסט, שטנק שלו נפגע, והצלף ירה עליי, וראיתי את הכדורים פוגעים בטנק, על ידי. אני בדיוק על יד הזחלם של המג"ד, שנפגע, נפגע גם טנק. רצו אליי ואמרו לי שאני אדאג לפינוי הפצועים. עם הזחלמים שנשארו, והחיילים ירדו מהם להילחם חירי. כלומר, להוריד את החיילים מן הטנקים ומן הזחלמים שנפגעו, ולהעביר אותם אל הזחלם הפינוי של הפצועים, כן? לא, לא, הבעיה שהחיילים, כל החיילים ירדו מהזחלים, והתחילו להילחם חיר, בלי הזחלמים. ירדו מהזחלמים והשאירו אותם רק עם הנהגים. והיו שם נפגעים, אז בא אליי הקמב"ץ, ואמר לי שאני ארגן את השיירה של הפצועים למטה. אני התחלתי לארגן זה, פתאום באו אליי בריצה ואמרו לי שטנק אחד נפגע. אני רצתי לטנק וראיתי את הנהג שהוא פצוע קשה, והתחלתי להוציא אותו, פשוט למשוך אותו החוצה מהטנק. זאת אומרת, אתה עמדת על הטנק? עמדתי על הטנק, והתחלתי להוציא אותו, וכנראה שהצלף זיהה אותי, והתחיל לראות עליי. וכדורים ממש פגעו על ידי. איזה מטר? כלום, זה היו סנטימטרים. פגעו בפלדה וחזרו חזרה. ככה ניתזים מהכדורים. מה הייתה הרגשה? לא הזזת? שום דבר, אני המשכתי להוציא את הטנקיסט והורדתי אותו למטה לזחלם. תאר עוד רגע כזה. רגעים מיוחדים לא היו לי, רק
היו לי כמה פעמים שירמנו אלונקות עם פצועים וראינו את האנשים נהרגים על אלונקות. פשוט הצלף, אותו צלף אני חושב זה היה, שירה פשוט על האלונקות, שירמנו ואלה ניסינו לעלות אותם על הזחלמים. אז זה כנראה עבר בין שני אנשים שירימו את האלונקות כל הזמן. זה המקרים המיוחדים שהיום. אתה כשבא, הגעת למוצב הזה, מה שראית זה היה לפי מה שחשבת או יותר או פחות? הרבה יותר ממה שחשבתי. אנחנו לומדים שיד מבוצר זה תעלות בזיגזג, אומנם מבוטנות, אבל כאן זה ממש היו תעלות גבוהות שאף פעם לא ראיתי כמוהן, גבוהות ועם מבוטנות ועם כיסוי פלדה. זה... כלומר, גם בטון וגם פלדה? כן, גם בטון וגם פלדה. ומה עוד היה בפנים בתוך התעלות? היו בונקרים, ממש בונקרים גדולים עם מחסנים, מיטות, פשוט ראו שזה מגורים של חיילים. החיילים גרו שם, הם השאירו את המזוודות שם. הוא אמין כפר תת-קרקעי. בדיוק. היו שם אפילו כמה חיילים שישנו עוד בתוך המיטות שלהם. פגענו בהם שהם היו עוד במיטות. תגיד לי, מה עוצמת האש שהייתה לה... אתה היית למטה, יכולת קצת לשפוט. הייתה שם אש רצינית, ממש אש תופת. אני לא יודע מה הייתה העוצמה, אבל כל הזמן שרקו כדורים באוויר. ופגזים גם כן? פגזים, פגזי נונטט. טוב, תודה. רגע. עיר מלבקוב. סגן. סגן. אתה ממה, מה? אני הייתי עד עכשיו סמך מפי, אחרי הקרב התמניתי לקמבט. השם בדרגה אחרונה. רב סרן נפרח חיים. זהו אני. כן. בעל משפחה? אני נשוי ויש לי שני ילדים בבית. מאין אתה? חיפאי? לא, אני ליד תל אביב, מגבעת שמואל. השאלה שוב, מה הקשה של איש קופץ לתוך ה... אני אגיד לך מה, אל תהיה פה פילוסופט, אני אנסה לשחזר איזה הרגשה הייתה לך. האמת היא זאת הרגשה קצת לא ברורה, אתה קצת פוחד, אבל עם זאת אתה מרגיש שאתה מוכרח להתקדם קדימה ולעשות את זה, אתה חייב לגמור עם העניין הזה, כיוון שזהו. תספר מה עשית. אני התקדמתי ליעד. עוד לפני זה, אתה הגעת בעצם באמצע הקרב, אני מבין, כשהיעד הזה רתח. אני הגעתי ליעד אולי קצת אחרי הרתיחה, מכיוון שבנוסף לכוחות שהיו שם מוכנס כוח הסיירת של החטיבה. ויחד עם זאת, עם הסמח"ט, סגן מפקד החטיבה, אני עם שני זחלמים ועוד איזשהו תותח נייד, הגענו מכיוון אחר, הגענו מלמעלה אל היעד. כלומר, מאחור נית. מאחור. אנחנו פגשנו את מפקד הסיירת, כשהוא די עייף ודי נרגש, עם זאת די בטוח שהיעד כולו יילקח תוך כמה דקות. יחד איתו רצנו והוביל אותנו לקטע שבו למעשה הפסיקו הכוחות לטהר. הגענו לשם, הוא רץ עם חוליה קדימה והוא נכנס לתוך בונקר לתאר אותו. שם שמענו, או בעצם ראינו אותו כשהוא יוצא עם כדור ביד וזב לו דם מהראש. הסיפור שלאחר מכן, שוודאי הוא יספר אותו, זה שהייתה לו איזושהי התכתשות עם חייל בתוך הבונקר, הוא התגבר עליו בסופו של דבר. בקטע הזה הוא בעצם עמד והיו לו שם עוד מספר חיילים. ואז אני לקחתי את החבר'ה האלה והמשכתי להתקדם איתם בתעלה למטה. רצנו לתוך התעלה וטיהרנו עוד מספר בונקרים. אתם רצתם בתוך התעלה שבה, תעלה עם פינות וזוויות שבה מאחורי כל זווית היה יכול להיות חייל או משהו? אנחנו למעשה התקדמנו לכיוון שממנו הכוח העיקרי פרץ. כוחות שלנו כבר היו שם פעם אחת ועזבו אותו, זאת אומרת התקדמו קצת יותר מזרחה, יותר קדימה. אבל היעד הוא כזה סבוך, עם כל כך הרבה תעלות ועמדות,
שמשוכנעים היינו במאת האחוזים שהוא לא טוהר ביסודיות והיינו חייבים לגמור עם זה, משום שהיינו חייבים גם לפנות את הנפגעים שלנו מהשטח ולהכריז סוף סוף שהיד נכבש סופית. כן, זה היה קטע לא ארוך שגמרנו אותו. אתה אמרת קודם שהרגשה היא פחד, אבל יחד עם זאת הרגשה שאתה פחד. תנסה לשחזר מה אתה הרגשת באותו רגע. תנסה לשחזר, בלי קומצים, בכנות. בדיוק. זה קשה מאוד להגדיר מין דבר כזה, אני לא יודע איך להסביר את זה. הרגשתי שאני מוכרח לגשת ולגמור את הקטע הזה. זה מה שהרגשתי. לא היססת? אני לא חושב, יש לי הרושם, אני, כל מי שהיה בסביבתי על כל פנים, לא היה אחד שראיתי עליו צל של היסוס. כולם עשו כל מה שנאמר להם בדיוק ובמהירות לא רגילה. זאת הייתה הפתעה לטובה בצורה בלתי רגילה, כי ביעד כזה, כשאתה ראית כבר נפגעים בדרך, יש מקום קצת יותר פחות להסתכן ויותר לבדוק. רצו, אני חושב, בלי שום מחשבות. עם ראש ריק רצו קדימה וביצעו את העבודה ועשו אותה טוב. הבונקרים היו חשוכים לגמרי. וכשאתה מכניס פנימה רימון, אז בפנים כל העסק מתאבק הרבה יותר. ובכל אופן, אחרי זה, כל אחד לפי תורו נכנס פנימה, ריסס את העסק וחיסל את כל מי שהיה שם. איך הייתה ההתנגדות שלהם? ההתנגדות שלהם? אני חושב שהם לחמו פשוט מחוסר ברירה, כיוון שלצאת מחוץ לתעלות האלה, הסיכויים שלהם היו הרבה יותר פחותים. הסיכוי הניצחון שלהם, או על מנת להמשיך לחיות, הם היו מוכרחים להישאר בתוך התעלות, כיוון שאנחנו לא יודעים בדיוק איך הם נמצאים, והם יודעים בדיוק מאין אתה בא, מאיזה תעלה אתה עלול להופיע, או מאיזה עיכול הם עלולים לתפוס אותך. אז לכן אני חושב שבגלל העובדה הזאת, הם לחמו, ולחמו טוב. הוא חזק לכם. חזק. איך אתה, תן לי דוגמה של מלחמה שלהם, של התנגדות שלהם. מתוך הבונקרים, הם צלפו. רגע. מתוך הבונקרים ומתוך התעלות הם כל הזמן ירו. היו גם כאלה שהיו בבונקרים בודדים מחוץ לתעלות. זה היה הבונקר הראשון למעשה שנתקלנו בו, וכשהיה גם מפקד הסיירת, גם הסמח"ט וגם אני. זה היה הבונקר שלו בתוך תעלה, והוא כל הזמן ירה לכיוון שלנו עד שהוא חוסל. אני חושב, פרט אולי לאותם שבועים שאיכשהו לא הגענו עליהם ובסוף הם נמצאו, כל מי שהיו על ידו כוחות שלנו, ירה ולחם. יא, החבר'ה עלו להילחם שם בנפש חפצה, או לא? רצו את העבודה הזאת, או לא? אני חושב שהחיילים בחטיבה הזאת רצו להילחם בסורים. אני לא יודע אם כל כך רוצים להילחם, אבל כל אחד הרגיש שמגיע להקות פעם אחת באלה שכל הזמן לא נותנים לנו לחיות. אנחנו בדרך כלל עוסקים בצפון בכל בעיות הביטחון השוטף, וכל ההתקלויות שלנו למעשה וכל התקריות שלנו הם רק עם הסורים. וכשאני חושב עכשיו, למעשה הם אף פעם לא חטפו מאיתנו מנה שהם יפסיקו עם זה. וזה בהחלט הגיע להם, אני חושב שהרגישו את זה כולם, כל החיילים בחטיבה הזאת. הייתה שמחה גדולה כשניתנה הפקודה לצאת ולתקוף את המוצבים שלהם. אתה חושב שזאת שמחה עם רגע של אחריות, עם מלוא ההכרה, מה מצפה להם שם? אני לא חושב שכל אחד רצה ללכת ולרצוח. הוא הרגיש שמוכרחים פה לבצע איזושהי פעולה על מנת להפסיק עם כל הבעיות האלה שהיו לנו תמיד איתם. אני בטוח שכל אחד בלבו פנימה קצת חשש, כיוון שכל מי שבצבא יודע שזה לא חברת ביטוח. אתה הולך, אתה עלול להיפגע. אבל לא פגשתי בכאלה שהססו עם הסיכון הזה, שוודאי כל אחד חשב אותו, אולי לא הביע אותו בכל רם, אבל אני משוכנע שכל אחד חושב על זה. בסך הכל אתה אומר שהייתה שמחה, תן לי דוגמה, נתת לי קודם דוגמה. לא את כל הסיפור, אלא... אם כן, הדוגמה היא זאת, אנחנו בבוקר... ערב לפני כן היינו צריכים לצאת לפעולה, וממש כבר התארגנו ונענו לכיוון היעדים, לכיוון שטחי הכינוס לקראת תקיפת היעדים, היה ביטול וחזרנו, הייתה אכזבה קשה מאוד לכולם.
אני חושב, גם למפקדים וגם לחיילים. לי על כל פנים הייתה אכזבה קשה. למחרת בבוקר שמענו חדשות ושמענו שסוריה מבקשת הפסקת אש. זה שבר אותנו. דקות אחרי החדשות האלה קיבלנו פקודה לביצוע, אז הייתה... בכל מקום צעקו וצהלו.